כמה שקרים התפרסמו בתקשורת שלנו בימים האחרונים על העימותים בגדר בעזה? שחיילי צה"ל הורגים המוני מפגינים תמימים, לא נכון, כמעט כל ההרוגים מחבלי חמאס. שההפגנות עממיות וספונטניות גם לא נכון, לגמרי מאורגנות על ידי חמאס. שהן בכלל נגד העברת השגרירות האמריקאית לירושלים, לא נכון, הן נגד עצם קיומה של ישראל, שהן בכלל לא אלימות, שזה בכלל אחד השקרים, שעזה האומללה הכי צפופה בעולם, ועם אחוזי האבטלה הכי גבוהים בעולם, כמובן שני שקרים מוחלטים, ועוד ועוד שקרים, שכל מטרתם לזרוע בנו ספקות, להאשים אותנו ולא אותם. אבל בואו נתעכב על דיווח אחד מהבוקר, שהוא לא בדיוק שקר, תגידו אתם איך הייתם מגדירים אותו. שימו לב לדיווח הזה בארץ היום. יותר מ-500 מילה מזעזעות ושברות לב על אשמתנו בקריסת בתי החולים בעזה כתוצאה ממחסור בציוד רפואי חיוני. על ניתוחים ללא הרדמה, על קטיעת גפיים שלא לצורך, אסון! איזה מידע לא תמצאו בדיווח, אפילו ברמז, למרות שבארץ ידעו אותו מצוין, את סירוב חמאס להכניס לרצועה כמות גדולה של ציוד רפואי חיוני שהביא להם צה"ל למעבר כרם שלום. הבנתם? הרי הדיווח הזה היה בכלל צריך להיות כולו ביקורת חריפה על חמאס שמקריב גפיים של אנשיו ומנתח אותם בלי הרדמה בגלל פוליטיקה. במקום זה קיבלנו עוד שקר גדול ושמן על חמאס האומלל ועל ישראל הרשעה. אל תיתנו להם לבלבל אתכם. עזה לא אומללה. עזה שונאת אותנו ורוצה לרצוח את כולנו אחד-אחד בידיים חשופות. זאת האמת. כל השאר שקרים ותעמולה.